ולאחר הפסקה קצרה של שלושה שבועות, אנחנו חוזרים עם חדשות המוזיקה, והפעם עם יהודה אהרוני. שלום יהודה. שלום עקיבא. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם מצוין. אז אתה תגיש לנו את הפינה של חדשות המוזיקה. מה חדש? אז ככה, יש הרבה מאוד חדש. חשוב לציין שהפינה הזאת מגיעה אלינו לאחר שלושה שבועות בהם היה אסור לשמוע מוזיקה. שלושה שבועות בהם התחפרו להם באולפנים, גדולי הזמרים, הנגנים, המאבדים, וכל זאת בשביל היום שאחרי. הרבה מוזיקה טובה. יש שלושה שבועות באמת שלא יכולנו לשמוע מוזיקה, למעט מוזיקה ווקלית, אבל בסופו של דבר, יהודה, מי כמוך יודע, אין כמו מוזיקה טובה, איכותית, במיוחד אם היא חדשה, אם היא... ממש. משהו חדש, נכון? אתה גם עצמך שר קצת, מנגן? אני שר קצת, מאבד, כותב, ברוך השם. חי את עולם המוזיקה. זה משהו לגמרי. שמה, נכון? זה משהו גבוה מאוד. ממש, אגב, הוא נוגע גם בכל הפינות. שאתה עצוב, אז יש מוזיקה לשם. שאתה שמח, יש מוזיקה לשם. שירי פנאי, לכל מקום. זה פשוט מלווה אותנו כל היום. איזה כיף שאתה כאן איתנו. בוא תספר לנו מה חדש במוזיקה. אז ככה, כמו שאמרנו, יש הרבה חדש. אז אמר אייל טוויטו, מוציא ממש לפני שלושה ימים, שיר חדש, מושקע, יפה, קליפ מדהים, שצולם אגב מהזריחה ועד השקיעה. בקליפ אפשר לראות יכטות ואופנועי ים, רקדנים, כל אלו ועוד בשיר החדש. את השיר החדש, מי שכתב והלחין אותו, הוא הזמר, אני חושב, חזקי טלר, העיבוד של עדי נתנאלי ונתי קלוגר. הנה, בואו נראה. תן בליבנו, בליבנו שמחה, ביחד פרנסתנו בירבחה, ויצלח, ויצלח ידנו מברכתך, לשמח חתן וכלה. כי כל המשמח שמח, חתן חתן כלה, זוכה לך מי שזוכה לך מי שקולו. כי כל המשמח חתן וכלה, זוכה לך מי שקולות מזל טוב. כי כל המשמח שמח, חוסם חוסם קלו. וואו, מדהים. אני לא יודע אם זה קליפ או סרט אקשן. יש בו הכל. ממש, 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 ממש. מאוד. מה עוד חדש? שלום ברנולץ. זמר יקר, מוציא גם הוא שיר חתונות חדש ומקפיץ. המילים והלחן של דודי רוט, עיבוד והפקה מוזיקלית של המאסטרו יהודה גלילי. טעימה קטנה ממנו, ונמשיך. היבורים שלא ילום, הנה לפונך, הנה לפונך, חוסן וקלו, שבורים לבנויס פריס, פריס בישראל. היבורים שלא ילום, הנה לפונך, הנה לפונך, חוסן וקלו, שבורים לבנויס פריס, פריס בישראל. תבורך שיזה, יזה, יזה, פריס דמון, שיזה. זה ממש נראה להיט החתונות הבא. עכשיו לקראת עונת החתונות שנפתחה. לגמרי, עם כל הכוח. יהודה, יפה, יש לך עוד ככה הבאת איתך בתיק? כן, אז הידיעה הבאה אמנם זה לא זמר שהוציא שיר, אבל כן היה לו הופעה השבוע שדוברה רבות, גם במגזר החרדי, גם הדתי ואפילו החילוני. אדם מדהים ואישיות מדהימה שאני גם זכיתי להכיר. יאיר אליעצור, שמעת בטח את השם. הוא עושה השבוע הופעה, באמת, מכל גווני הקשת אפשר לראות שם אנשים, ובאמת, מרגש, יפה. זה גם הרעיון במוזיקה. מוזיקה יודעת לאחד את כולם, דתי, חילוני, דתי כזה, דתי אחר. המוזיקה בסופו של דבר היא דבק, היא דבק של כולם. ממש. נכון, ויש, אבל יש זמרים שהם לז'אנר מסוים, פה הם יתאימו יותר, שם הם יתאימו פחות, אבל באמת פה, אני חושב שהטקסטים, הטקסטים אלו שבאמת שובים את ליבם של כל השומעים, המאזינים של אותם שירים, אז הנה קטע קטן מתוך מה שהיה השבוע. איזה יופי, איזה אנרגיות.
אז אמר אבי מילר, גם הוא מוציא שיר יפה, שיר מרענן, שיר קיץ, הכל עובר, כך נקרא השיר, בואו נראה. הכל עובר, שיר מקסים, והנה גם עברה לפינה שלנו של חדשות המוזיקה. תודה רבה לך שהיית כאן איתנו. אנחנו נקווה לראות אותך גם בשבוע הבא. תודה, יהודה. בעזרת השם, תודה.